צהריים טובים, אטלסיאנים, ברוכים הבאים לכנס מטריקס דאב-אופס השנתי. נעים להכיר, איזה כיף שבאתם, אנחנו מתרגשים. זה הכנס הגדול ביותר שלנו, הוא גם די מורכב. שמי אורן קרוג. אני אסף קיוויתי. ושנינו מנהלים את מטריקס דאב-אופס. אז באתם לראות בטח את סנסי סטארק, נגיע גם לשם. אבל לפני זה, אנחנו רוצים... We would like to thank our sponsors coming from all over the world. We have Tricentis coming from the US. We also have Atlassian, well based in Australia, but we have Vlad from Amsterdam. We also have Opsgenie, one of the latest purchase of Atlassian. They're coming from Turkey. And we have the product Linchpin, the company Siebert Media. They're coming from Germany. Thank you very much, guys. אנחנו גם רוצים להודות ללקוחות שהסכימו לשתף את החוויות שלהם בשימוש בכלים של אטלסיאן. אני רוצה להודות לארז מהוויה, שיספר לנו באחד המסלולים על איך הם משתמשים בכלים של אטלסיאן. עומר פלג מנייס אקטימייז, שיספר על המעבר שלהם מ-RTC של IBM לג'ירה. וסיוון מבנק ישראל, שתספר איך בנק ישראל משתמש במוצרי אטלסיאן לפרויקט האשראי הגדול של ישראל. בהרמת יד, מי כאן היה שנה קודמת, יום פחות, כאן בסינמה סיטי באירוע שלנו? אחלה. אז גם אני הייתי, ובסוף האירוע התיישבתי שם מאחורה באולם קצת יותר קטן, ופתאום התחיל הסרט. באתי לאיזה בחור שישב לידי בלי לציין שמות, ואמרתי לו, גדי, איזה כיף שמתחיל עכשיו הסרט בלי פרסומות. אז הוא אמר לי, תגיד לי, על מה אתה מדבר? חפרתם לנו במוח, זה שעתיים הכי ארוכות שאי פעם הייתי לפני שראיתי סרט. אז גם היום יהיה לכם הרבה פרסומות. אני מקווה שכמו פרסומות של וויקס בסופרבול, בארצות הברית, הם משקיעים הרבה כסף, ויש פרסומות זכורות ואהובות. וגם אני מקווה שהיום תצאו עם פרסומות אהובות שלנו. בואו נדבר רגע על האג'נדה ונתחיל עם אטלסיאן. זה לא בדיוק נשיא אטלסיאן. אולי בתפקיד הבא שלו, אבל אני רוצה לספר לכם סיפור. בנובמבר 2016, אזרחי ארצות הברית בחרו בו להיות הנשיא שלהם. חלק אהבו, וחלק, בוא נקרא לו גדול, פחות אהבו את הרעיון. מי שממש לא אהב זה עמק הסיליקון, בראשות מרק צוקרברג, נשיא פייסבוק. כשאתה בא לבעיה עם עמק הסיליקון, בדרך כלל חוזרים אליך עם פתרון טכנולוגי. מרק צוקרברג בא ואמר, חבר'ה, לא יכול להיות שברשת פייסבוק עם 2 מיליארד יוזרים, אנחנו לא מזהים את הטרנד שטראמפ הולך להיות הנשיא. הרי כל אחד יש לו את העמוד האישי שלו, ואת החברים, ואת הקהילה הקטנה שלו, אבל זה לא נותן את הביגר פיקצ'ר. והוא היה קצת בהלם, הזדעזע. הוא אמר שבני האדם, ככל שהם מתחברים טכנולוגית, ככה הם הופכים להיות בודדים יותר ויותר. ב-22 ביוני, 2017, הוא נאם בכנס בוועדת הקהילות בארצות הברית, והוא אמר שהוא הולך לשנות את פייסבוק לגמרי. הוא הולך להפוך אותה מרשת חברתית ולעזור לאנשים להתחבר, להיכנס איזושהי קהילה גלובלית. 1 מיליארד יוזרים תוך 5 שנים יהפכו לחלק מהקהילה הגלובלית. הוא הולך לפתח מוצרים וכלים אוטומטיים ולעשות את זה על ידי בינה מלאכותית. אבל, מרק היקר, כבר יש את אטלסיאן. התמונה הזאת היא מהמשרדים שלהם בסידני, כאשר שני החבר'ה האלה באים ואומרים, בואו תעבדו איתנו, תיכנסו לתרבות שלנו ותבינו איך קהילת אטלסיאן עוזרת. אז בואו נסתכל על זה שנייה. The user community של אטלסיאן, ב-12 חודשים האחרונים נכנסו 15 מיליון יוזרים לתוך ה-community portal. 708 אירועי אוג, אטלסיאן יוזר גרופ, יש גם בארץ אחד כזה, נעשו ב-178 ערים בעולם. ומעל 76,000 משרות שפורסמו בלינקדאין, סקיל רצוי היה ג'ירה. מדהים. The ecosystem של אטלסיאן כוללת מעל 25,000 מפתחים שכותבים קוד לאדונים, שאחר כך נמצאים באטלסיאן מרקטפלייס ונמכרים מעל $500 מיליון. אבל כל הדבר הזה, הרכבת המטורפת הזה, הטיטניק ששטה מהר ולא טובעת, לא הייתה קיימת בלי הצ'אנלים, הפרטנרים. יש מעל 500 פרטנרים בעולם, והם גם תורמים המון לקהילה. אני רוצה לעשות רגע זום אין, לא על העולם, אלא עלינו, על מטריקס דאב-אופס והתרומה שלנו לקהילה בישראל. לפני כשנה יצאנו עם מטריקס דאב-אופס אקדמי.
אנחנו עושים וובינרים, קורסים, מיטאפים, נפגשים עם לקוחות אסטרטגיים שלנו אחד על אחד, ושומעים, שומעים מה יש להם להגיד, שומעים על הצרות שלהם, שומעים על הטכנולוגיה שהם בחרו, ואנחנו מחברים בין לקוחות שלנו בהמון המון אירועים. אחד האירועים הנפוצים שאנחנו עושים והמוצלחים זה ג'ירה בירה, עשינו אותו לקראת סוף שנה שעברה בנמל תל אביב, מגיעים כ-100-150 איש, שותים בירה ושומעים הרצאות מכל מיני סוגים בעולמות הג'ירה על כלי אטלסיאן, מפי לקוחות, מפי שותפים נוספים של אטלסיאן, והאירוע הזה שמצטייר כאירוע מאוד מוצלח ונעים, גם השנה נקיים אותו שוב לקראת סוף שנה. יכול להיות שהבירה קצת משפיעה על הנעימות. הבאנו גם את רועי פיין שהגיע מסידני, הוא הפרודקט מנג'ר של פורטפוליו, להשמיע לקהל לקוחות שלנו איך עושים ג'ירה את סקייל, ולדבר על פורטפוליו 3.0 לפני בכלל שהגיע לארץ ובכלל לעולם. אנחנו גם מקשיבים לכם, אנחנו יודעים שיש באופן כללי שאלה משמעותית איך לנהל את הבדיקות בעידן שאחרי הכלים הוותיקים של HP, בעיקר Quality Center. שמענו את זה ובשנה שעברה עשינו כנס שמדבר בדיוק על זה, הבאנו מספר ספקים שכל אחד מהם סיפר על למה הכלי שלו הוא הכלי המוצלח והמתאים ביותר עבורכם בשביל לנהל את הבדיקות. אנחנו גם מזמינים אתכם אלינו, אלה המשרדים שלנו בהרצליה. אנחנו קוראים ל-10, 12 מובילי דעה בארגונים שיפגשו, שהקול שלהם יישמע, כאן קצת קשה לשמוע אתכם, ומדברים על מידע. לא המצאנו שום דבר, וזה בהחלט לא מדע טילים, אבל זה עוזר. בואו אני אראה לכם כמה. אני אסביר. 98% מלקוחות אטלסיאן הם לקוחות חוזרים. זאת אומרת, הם מחדשים את הרישוי, קונים מחדש, ולא עוזבים, נשארים עם אטלסיאן לאורך זמן. ה-2% האלה שכן עוזבים, יש לנו שיחות עם אטלסיאן להבין למה לקוח הוריד אדון, או למה הוריד איזשהו מוצר, שזה מדהים. מעל 90% מהלקוחות של אטלסיאן ממשיכים לחדש 3 מוצרים ויותר כל שנה. מדובר פה על לקוחות של מעל 50,000K spend כל חודש, והלקוחות של מעל 500,000. ואין ספק שיש אימפקט גדול וכמות הלקוחות עולה. מה שאתם רואים כאן זה כמעט לפני שנתיים, לאטלסיאן היו 90,000 לקוחות, והיום כבר מגיעים ל-150,000 לקוחות. עוד יותר מדהים שב-2019 כל לקוח חדש שהצטרף, הצטרף עם מוצר קלאוד. בכלל, אטלסיאן היום היא אחת מחמשת החברות המתפתחות והמהירות ביותר בעולם בקלאוד. אנחנו לא צריכים לשכנע אתכם לעבוד עם ג'ירה. אנחנו רוצים להראות לכם שאתם נמצאים במקום הנכון עם הכלים הנכונים. נרצה לסייע לכם למצות את הפוטנציאל בשימוש בהם ואיך לעבוד איתם ממש יותר טוב. ככה, אז חברה של מעל 144,000 לקוחות ומעל שווי שוק של מעל 30 מיליארד דולר ו-40% מתוך זה חוזר חזרה ל-R&D ופחות מ-20%, שזה מדהים בהשוואה לסיילספורס וכלים אחרים, יוצאים לסיילס ומרקטינג, אבל למזלנו אין לה PS. אז איך אנחנו, מטריקס דאב-אופס, יכולים לעזור? קוטש שום. כולכם מכירים אותו, לכולכם היה כזה פעם במטבח. הכלים הטובים והוותיקים שאיתם אתם עובדים היום, אתם אוהבים אותם, הם עושים בדיוק מה שאתם צריכים, הם יודעים להוציא שום, הם יודעים אפילו לגלען זיתים. והם באמת כלים מוצלחים ואתם אוהבים אותם ומסתדרים איתם. אממה, פתאום אתם חושבים לעצמכם, רגע, אולי הכלי הזה שאני משתמש בו כל יום, הוא לא כזה מגניב, אולי הוא לא כזה טוב, הוא קצת מיושן, ופתאום אני חושב על זה שכל פעם אחרי שאני מוציא את השום מתוך הקוטש, אז 30% נשאר לי בתוך השום, בתוך הקוטש, ואחרי זה הקליפות, אוי הקליפות, איזה סיוט, צריך לפתוח את מגירת הכלים, לחפש משהו לגרד את כל הקליפות, סיוט. אז אמרנו, טוב, אולי נחליף כלי. הלכנו לחבר גוגל הטוב והתחלנו לחפש כלים וראינו את הכלי הזה שנראה באמת ממש שדרוג מאוד משמעותי ממה שהיה לנו עד כה. מרוצים וטובים, התמנו את הכלי. אממה, פתאום גילינו ששוב, הבעיה המקורית בכלל לא נפתרה, זה אומנם כלי יותר חדש ומגניב, אבל את הקליפות עדיין אנחנו צריכים לחפש קסמים או משהו אחר בתוך מגירת הכלים. המשכנו לחפש ומצאנו את זה, הנה הפתרון לכל צרותינו. באמת עכשיו לא נשאר שום שאריות בתוך החריצים. כמעט
שמחים וטובי לב, אמרנו, מצאנו את הפתרון, ועוד בצבע אדום, מנהלת הפיתוח שלנו מתה על אדום. ואז אמרנו, אבל רגע, הקליפות, אכן הקליפות נשארות, ועדיין צריך למצוא כלי לנקות אותן. ואז אמרתם, אוקיי, אולי אנחנו לא כל כך מבינים בקודשי שום, בואו נביא מומחה, מומחה שמכיר את כל קודשי השום שיש בשוק, מומחה שיש לו סרטיפיקציות, שהוא עובד בחברה גדולה עם גב טכנולוגי שיכול לעזור לו, ואולי הוא יוכל למצוא את קודש השום שמתאים לנו. ויש לנו זוכה, דוז פואה, קודש השום של ג'וזף אנד ג'וזף, קודש מדהים, אמנם לא אוטומטי באופן מלא, אבל ללא צורך בכלים נוספים מארגז הכלים. אין שום צורך. מדהים, נכון? תנו לנו, למטריקס דאב-אופס, לעזור לכם למצוא את קודש השום שמתאים עבורכם. אנחנו כבר ראינו הרבה חבילות שום עקשניות וקשות לפיצוח. למה לעבוד איתנו? אז אנחנו יודעים לתת לכם תמיכה בארץ, בעברית, בימי ראשון. אנחנו פה מקומית, אם יש לכם תקלה חמורה אפשר לפנות אלינו. משתלם מאוד לקנות דרכנו את הרישוי, למי שלא יודע, זה יכול להיות מאוד משתלם. אנחנו עושים הדרכות בכל הנושאים שקשורים לכלי אטלסיאן, ואנחנו בונים גם אינטגרציות לכלים נוספים שנמצאים בשימוש אצלכם. אז בואו נדבר רגע על האג'נדה היום, יש לנו ערב די ארוך. אז, המליאה, אחרינו יעלה ולד, שידבר על ה-future of teamwork, איך אטלסיאן רואה את הדברים. אופס ג'יני יעשו פה lightning talk, 10 דקות, ואחר כך מי שירצה deep dive כבר בחר את המסלול שלו. באדיר טולגה, הוא ידבר מאופס ג'יני. דקלה תבור מאצלנו, תספר על דברים מדהימים שהיא עושה, לא ב-R&D, אלא across the silos, במרקטינג, ב-HR, אפילו דברים שלא יכולתם לחשוב עליהם, אז היא תעלה, ואחר כך יהיה לנו את הדיל. מלינצ'פין, שיספר מה אפשר לעשות עם הקונפלואנס, מקווה שמרביתכם עובדים עם קונפלואנס, דברים שעדיין לא נחשפתם אליהם. מכירים? לא להוציא גרסה בלי לעשות עליה QA. פרק 4, בעונה האחרונה. אז מה קרה פה? שמו את הכוס, אבל יש לקוח אחד שמאוד מאוד מאוד היה מבסוט. אגב, דיברו על זה ברשת יותר מאשר פרק 3, שהשקיעו בו מאות מיליונים. פופ-אפ, הכוס אחת הנמכרות כרגע בעולם בעקבות הפרק. זה פורסם באחד מהמגזינים הכלכליים, שבעקבות הכוס הזאת, סטארבקס הרוויחו רבע מיליון דולר, ואם היו רוצים לעשות פרסומת, זה היה עולה להם הרבה יותר ממיליון דולר. והיום אפשר לקבל קפה, רק תיזהרו שהוא לא יהיה שרוף מדי. אז ככה, בכנס, במסלול, נשארים כאן, מסלול 30. איתי אגמון, ה-CTO של טופ-קיו, ידבר על האם כדאי לעשות אוטומציה לג'ירה שלנו. טרייסנטיס יציגו את Q-Test בנושא מאוד מאוד מעניין, האם כדאי לקחת טסט מנג'מנט מתוך האטלסיאן מרקטפלייס, או האם כדאי להסתכל ואיפה היתרונות והחסרונות של כל בחירה. נדבר על איך עושים אוטומציה בעזרת, בתוך ג'ירה, בעזרת ג'ירה. ידבר על זה גבריאל, שיר לי קצת צרודה, אני לא בטוח שהיא תוכל למשוך עד הסוף, וסיפור לקוח סיוון מבנק ישראל. רק להדגיש, מי שמכם עם שרוכים אדומים, נשאר פה למסלול של הטסט מנג'מנט. כשאתם רוצים לעשות שינוי אצלכם בארגון, זה יכול להיראות לפעמים מאוד מאיים ומפחיד. אתם מרגישים שתאום ענקית נפערת ביניכם לבין הכיוון שאליו אתם רוצים ללכת. גם אם זה שינוי של הטמעת אג'ייל, הטמעת סייף אצלכם בארגון, אנחנו יכולים לעזור בזה. תנו למומחים שלנו לתת לכם את הפרספקטיבה הנכונה של הדברים כדי להבין לאיזה כיוון ללכת. במסלול השני, עם השרוך השחור,
תדבר שרית כהן, שהיא המתודולוגית הראשית אצלנו בארגון, על טיפס אנד טריקס לשימוש בג'ירה במתודולוגיות של סקיילד אפ. אחריה יעלה ארז מואביה מאוויה ויספר על מטריקות שאפשר להוציא מהמערכת באמצעות, מטריקות אג'יליות שאפשר להוציא באמצעות ג'ירה. וההרצאה האחרונה של עומר פלג מנייס אקטימייז, שיספר על המיגרציה שנייס אקטימייז עשו מעבודה בסייף, תחת RTC של IBM, לעבודה בג'ירה. האם גם לכם קורה שהג'ירה עפה? אז לא רק הג'ירה עפה, יש עוד כל מיני דברים שעפים. במסלול השלישי, אנחנו ננסה לעזור לכם לטפל במצב שהלקוחות שלכם והעובדים שלכם צועקים כשיש מערכת שלמטה. נעזור לכם להבין מתי יש תקלה, איך לטפל בתקלה ואיך לנהל את התקלה הזאת. אז במסלול השלישי, שגם אני אהיה בו, ידבר בהתחלה דוד ממטריקס דאב-אופס, יספר לנו על סרוויס נאו ועל אדונים מאוד נפוצים ושימושיים. סרוויס נאו אני אומר, בסרוויס דסק, סליחה. אנחנו הולכים למכור סרוויס נאו מעכשיו, אין ברירה, אמרנו. בשימוש בסרוויס דסק. אופס ג'יני יספרו ויעשו לנו דמו יותר מעמיק על איך אופס ג'יני עוזר לנו לנהל ולטפל בתקלה שהיא חיה בסביבת פרודקשן. ואני ועוז, שנמצא פה גם, ממטריקס דאב-אופס, נספר וניתן לכם טיפים וטריקים על איך לשפר את הפרפורמנס של כלי אטלאסיאן אצלכם בארגון, כחלק או בעצמכם או כחלק מחבילה שאתם יכולים לקבל מאיתנו. דוגמנית הבית הגיעה. אנחנו הולכים לחלק כמה פרסים. במהלך השעה הקרובה, כולכם תקבלו הודעת אס-אמס. שאלנו אתכם 5 שאלות בוערות, שאני רוצה שתענו עליהן. אחד מכם יזכה באוזניות המגניבות האלו, וגם יש פרס שני, תיק אטלאסיאני, עם מלא מלא הפתעות בפנים. לא שטרות, אבל הפתעות אחרות. וזה יקבל מי שיענה לי על שאלה אחת, רגע לפני שיתחיל הסרט. אנחנו מבטיחים שלאחר הכנס תקבלו את הגרפים, אם הרבה יענו אז יהיה כמה שיותר מדויק. ואנחנו מאחלים לכולם אחלה כנס. נתראה בהמשך, ו-have a good day, mates. Have a good day, mates. ולאד.